מכינת ידידיה זה מקום שבו צומחים. יש לך שאיפות, יש לך חלומות, הרבה פעמים קשה לנו להגשים אותם. כשאתה מגיע למכינה אתה בעצם מצליח לעשות את מה שלא קל לעשות בחיים. וזה בעצם מה שקורה פה. מכינת ידידיה זה חדר כושר. חדר כושר לחיים. כשאתה נכנס לחדר כושר, אז אתה רוצה לפתח שרירים. כשאתה מתנגד, כשיש לך התנגדויות, ההתנגדות הזאת היא בעצם מרימה אותך. במכינת ידידיה, הקושי, האתגרים, הם בעצם מרימים אותך לחיים יותר גדולים. תלמיד שיוצא מהמכינה, יוצא עם ארגז כלים מאוד גדול. הארגז כלים הזה נמצא בתוכו, קודם כל עמוד שדרה חזק. עמוד שדרה של יציבות, יציבות של הבנה מי אני, מה אני ומה השאיפות שלי. מכינת ידידיה זה מקום שבו צומחים. יש לך שאיפות, יש לך חלומות, הרבה פעמים קשה לנו להגשים אותם. כשאתה מגיע למכינה אתה בעצם מצליח לעשות את מה שלא קל לעשות בחיים. וזה בעצם מה שקורה פה. מכינת ידידיה זה חדר כושר. חדר כושר לחיים. כשאתה נכנס לחדר כושר, אז אתה רוצה לפתח שרירים. כשאתה מתנגד, כשיש לך התנגדויות, ההתנגדות הזאת היא בעצם מרימה אותך. במכינת ידידיה, הקושי, האתגרים, הם בעצם מרימים אותך לחיים יותר גדולים. תלמיד שיוצא מהמכינה, יוצא עם ארגז כלים מאוד גדול. הארגז כלים הזה נמצא בתוכו, קודם כל עמוד שדרה חזק. עמוד שדרה של יציבות, יציבות של הבנה מי אני, מה אני ומה השאיפות שלי. מכינת ידידיה זה מקום שבו צומחים. יש לך שאיפות, יש לך חלומות, הרבה פעמים קשה לנו להגשים אותם. כשאתה מגיע למכינה אתה בעצם מצליח לעשות את מה שלא קל לעשות בחיים. וזה בעצם מה שקורה פה. מכינת ידידיה זה חדר כושר. חדר כושר לחיים. כשאתה נכנס לחדר כושר, אז אתה רוצה לפתח שרירים. כשאתה מתנגד, כשיש לך התנגדויות, ההתנגדות הזאת היא בעצם מרימה אותך. במכינת ידידיה, הקושי, האתגרים, הם בעצם מרימים אותך לחיים יותר גדולים. תלמיד שיוצא מהמכינה, יוצא עם ארגז כלים מאוד גדול. הארגז כלים הזה נמצא בתוכו, קודם כל עמוד שדרה חזק. עמוד שדרה של יציבות, יציבות של הבנה מי אני, מה אני ומה השאיפות שלי. מכינת ידידיה זה מקום שבו צומחים. יש לך שאיפות, יש לך חלומות, הרבה פעמים קשה לנו להגשים אותם. כשאתה מגיע למכינה אתה בעצם מצליח לעשות את מה שלא קל לעשות בחיים. וזה בעצם מה שקורה פה. מכינת ידידיה זה חדר כושר. חדר כושר לחיים. כשאתה נכנס לחדר כושר, אז אתה רוצה לפתח שרירים. כשאתה מתנגד, כשיש לך התנגדויות, ההתנגדות הזאת היא בעצם מרימה אותך. במכינת ידידיה, הקושי, האתגרים, הם בעצם מרימים אותך לחיים יותר גדולים. תלמיד שיוצא מהמכינה, יוצא עם ארגז כלים מאוד גדול. הארגז כלים הזה נמצא בתוכו, קודם כל עמוד שדרה חזק. עמוד שדרה של יציבות, יציבות של הבנה מי אני, מה אני ומה השאיפות שלי.